ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרת התלמוד השבועית שלנו. אנחנו בשבוע שעבר הפסקנו במסכת יבמות, ורק כדי לרענן את זיכרונכם, אנחנו היינו בנושא שאף על פי שאדם יש לו כמה בנים, אסור לו לעמוד בלא אישה, שנאמר לא טוב היות האדם לבדו, כן, וכאן הגענו, מה שבדיוק סיימנו בקטע שהגמרא אומרת ש12,000 זוגות היו לו לרבי עקיבא, כולם מתו בפרק אחד משום שלא נהגו כבוד זה בזה, והיום אני רוצה להמשיך מאחן שהפסקנו שבוע שעבר. הגמרא אומרת, אמר שמואל, אף על פי שיש לו לאדם כמה בנים, אסור לו לעמוד בלא אישה, אפילו כבר קיים מצוות פרו ורבו, ובכל זאת הוא צריך שיהיה נשוי. למה? בזמנה אנשים היו במדרגות גבוהות מאוד, חשקו מאוד ללמוד תורה. למשל היה אחד בן עזאי, לא רצה להתחתן, כל הזמן רצה ללמוד תורה, לא יכל להפסיק לדקה, אמר אני לא יכול לנהל חיי בית תקינים, להתחתן, לגדל ילדים וכולי, אני לא יכול לעשות כזה דבר. לכן מה שקורה, אני חייב לוותר על המצווה הזאת, פרורבו. החכמים הסכימו איתו, כי ידעו שהוא ממש מכור לתורה, הוא לא יכול להפסיק לדקה. אם הוא יפסיד, יהיה לו שבר נפשי, הוא ישתגע, ימות וכולי, אז במילא הוא לא יוכל להתחתן, אז מה זה יעזור? לכן אמרו, בן עזאי זה אחרון השקדנים, זה דוגמה, כן? היה יונתן בן עוזיאל, שהיה שקדן גדול, זאת אומרת, היו שקדנים גדולים מאוד. מה אנחנו רואים מכאן? היום בימינו אין מדרגות כאלה של שקדנות, אבל בזמנה זה היה דבר שידוע. לכן הגמרא מחדשת לנו חידוש, שאפילו אחד שכבר קיים מצוות פרו ורבו וכבר יש לו ילדים, בכל זאת הוא היה אומר, טוב, עכשיו אני יכול להתגרש, לשבת, לעסוק בתורה, בלי כאב ראש וכולי, בלי לנהל בית, אני אוכל כל היום להיות בבית המדרש. אומרים, לא, צריך שיהיה לו אישה. הסיבה העיקרית לכך היא כדי שתציל אותו מן החטא, כי בסופו של זאת אדם יש לו צרכים, הוא יעמוד כמה שנים בלא אישה, סופו שיבוא לידי עבירות וכולי. תניה, שלושה דברים עשה משה מדעתו והסכימה דעתו לדעת המקום. פרש מן האישה, פרש מאשתו, כן, משה רבנו, שיבר את הלוחות, כן, שבר את הלוחות שראה את החטא של עגל הזהב, והוסיף יום אחד, הוסיף יום אחד למתן תורה, זה היה צריך להיות וו, והוסיף עוד יום, כן, פרש מן האישה, מה היא דרש, מה הוא למד כשהגיע למצב שהוא רצה לפרוש מאשתו, אמר, מה ישראל שלא דיברה עמהם שכינה, אלא לפי שעה, וקבע להם זמן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תכין אותם שלושה ימים לפני מתן תורה, לא יגשו אל אישה, ירחצו את בגדיהם, מקווה וכו', כדי להתאר לפני מתן תורה, כן, אמרה התורה, אל תקשו אל אישה, אני שמיוחד לדיבור בכל שעה ושעה ולא קבע לי זמן, אין לי זמן, כל רגע הקדוש ברוך הוא יכול להפתיע אותי ולדבר איתי, כן, על אחת כמה וכמה, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו שהוא דן דין מתוך בינתו, לא אמר לו את זה במפורש, בכל זאת הוא הבין את זה בעצמו מקל וחומר, כן, מה הם שהם רק צריכים לבוא למתן תורה בעוד שלושה ימים, והקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד שהם יהיו תאורים ושלא יגשו אל אישה. דרך אגב, למה דווקא שלושה ימים? למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה שלושה ימים לפני מתן תורה שכל גבר יפרוש מאשתו, לא יהיו ביחד ואחר כך יתבלו וירחצו את בגדיהם וכו'? למה? כיוון שאחרי שבעל היה עם אשתו, עדיין יש מצב שהיא פולטת זרע מתוכה. ואחרי שלושה ימים הזרע הזה הוא כבר מסריח בצורה כזאת שאין לו שום ערך, והוא לא יכול להוליד יותר, כיוון שהוא כבר נפסל ונאבד מן העולם, אינו מתאמה יותר. אז אם שלושה ימים לפני שומרים, גם אם היה מלפני ארבעה ימים, זה כבר נשרח מלפני מתן תורה ולא תימה אותם, ככה הם צריכים להיות תאורים לקראת מתן תורה, זה הדין. לכן הם היו צריכים לפרוש שלושה ימים לפני מתן תורה. בא משה רבנו ואמר, אני שכל שעה, כל רגע הקדוש ברוך הוא מדבר איתי, פונה אליי, נותן לי הוראות, אז אני חייב לפרוש מאשתי, כי אני צריך כל הזמן להיות טהור. לכן הקדוש ברוך הוא הסכים איתו, אף על פי שהשם הוא בעד שלום בית, ובעד שיהיה עם אשתו וכו', ועוד מעט נגיע לזה פה בגמרא ביבמות.
בכל זאת אצל משה רבנו הקדוש ברוך הוא הסכים שהוא פרש מאשתו. הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, השם אמר לו למשה, לך אמור להם, שובו לכם לאוהליכם, לכו כל אחד לאוהל שלו, ואתה פה עמוד עמדי. כן, זה מה שהשם אמר לו, ומזה הוא הבין שהוא מדרגתו גבוהה. שיבר את הלוחות, הוא שיבר את לוחות הברית, מה הוא למד לשבור את הלוחות? השם נתן לוחות ואתה מעיז לשבור אותם? אפילו שראית חטא העגל, ראית דבר נורא, בסדר, אבל מה זה שייך לשבור את הלוחות? תיכעס, תתפלל, תצעק, תבכה, כן, אבל מאיזו רשות יש לך לשבור את הלוחות? בכל זאת, משה דרש, אמר ככה, מה הפסח שהוא אחד מ-613 מצוות, אמרה התורה, כל בן נחר לא יאכל בו, פסח, קורבן הפסח, גויים לא יכולים לאכול בו, כן? אז התורה כולה וישראל מומרים על אחת כמה וכמה, אומרים, כולם פה נהיו גויים, משתחווים לעגל הזהב, עובדים עבודה זרה, והדין הוא ידוע כבר, שמחלל שבת ועובד עבודה זרה, איבד את היהדות שלו, אין לו חלק לעולם הבא, אין לו חלק בישראל, הוא קורט את עצמו מעם ישראל, הרי כתוב מפורש, אותי בני וביניכם, זה האות, אכן אדם שעובד עבודה זרה, זה כביכול החליף את הקדוש ברוך הוא בעגל, כיוון שכולם מומרים, כולם כמו גויים, אין להם זכות לקבל את לוחות הברית ואת התורה, אכן שבר את הלוחות, כמו בקורבן הפסח, אחד אפילו שהתגייר, כן, מל ועוד לא טבל, לא יכול לאכול קורבן הפסח, אף על פי שהוא כבר שומר מצוות, הוא כבר עבר את כל הבחינות, הוא כבר ממש מחר מחרותיים יהיה יהודי, רק צריך להיכנס למים ולצאת, עדיין לא יכול לאכול בקורבן הפסח, כיוון שהוא עדיין לא יהודי ב-100%. קל וחומר הם שנהפכו לגויים גמורים, על זה שרקדו ומסביב לעגל, כן? וגם בזה הקדוש ברוך הוא הסכים עמו, כן? והדבר שכתוב, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אשר שיברת, מה זה אשר שיברת? אומרים חז"ל, ריש לקיש, ישר כוחך ששיברת, זה הסוד של הפסוק הזה, אשר שיברת, הלוחות אשר שיברת, ישר כוחך ששיברת. הוסיף יום אחד מדעתו, מה יידרש? דכתיב וקידשתם היום ומחר, היום כמחר, מה מחר ללא אמו, אף היום ללא אמו, ללא אמו. כן, בקיצור, הקדוש ברוך הוא אמר ליום ומחר, כן, ומשה הוסיף עוד יום כדי להיות בטוח ב-100% שזה 3 ימים מלאים, והיום שלמחרתו, כי היום ביהדות מתחיל בלילה שלפני, ולכן הוא רצה לגמור את כל היום, וככה, לכן נהיה לנו שבועות, ו' בניסן, ז' בניסן, מהדין הזה שמשה הוסיף יום מדעתו, כן? והגמרא אומרת, ולילה דעידנה נפק לשמה מיני תרי יום, מי לבר מהעידנה, הכוונה יומיים חוץ מהיום, ולכן הוא בעצם הוסיף, כי שאומרים 3 ימים, למשל האדם עכשיו הוא שעה לפני שקיעה, שאומרים לך 3 ימים, השעה הזאת של היום שעוד מעט עומד להיגמר, נחשבת כבר כיום, כי יש לנו כלל מקצתו כאן, בדין הזה, הוא כבר כאילו כל היום. לכן, אם למשל אמרו לך שעה לפני שקיעה היום, ש3 ימים, אז השעה הזאת זה כבר יום, מחר זה עוד יום שלם, זה כבר יומיים, וביום שמחורתו שעה כבר בתוכו, זה כבר היום השלישי. אז הנה לך 3 ימים, שעה, יום ושעה, זאת אומרת יוצא יום ושעתיים. יום ושעתיים זה 3 שעות, אלא שזה זמן קצר מדי, לכן הוא הוסיף עוד יום, עשה את זה יומיים ושעתיים. ככה עשה משה, וככה הקדוש ברוך הוא הסכים איתו, דלא שריה שכינה עד שבתה. למה? כי היום השלישי, אחרי שמשה הוסיף יום, זה יצא יום שבת, ובאמת ראו שהשכינה לא שרתה במחנה, על הר סיני, עד היום של המחרת, שזה שבת. אם משה טעה, והשם לא הסכים איתו, השכינה הייתה יורדת יום שישי. הקדוש ברוך הוא לא משועבד למשה, כן? אם משה טועה, השם לא, עכשיו צריך להחליף את כל התוכנית שלו, בגלל שמשה טעה, כן? לכן מה אנחנו רואים מכאן? אנחנו רואים מכאן ששלושת הדברים האלה, באמת הסכים הקדוש ברוך הוא לדעתו של משה רבנו. הגמרא ממשיכה במסכת יבמות, אומרת ככה, תנו רבנן, אוהב את אשתו כגופו. אדם צריך שיהיה מצב שהוא אוהב את אשתו כמו שהוא אוהב את עצמו. מה זה כגופו? כמו שאדם אוהב את עצמו. כן, דברים שהוא אוהב לעשות לעצמו, הוא צריך לאהוב לעשות לאשתו באותה מידה. כן, הוא מכבדה יותר מגופו. זאת אומרת, מה אנחנו רואים כאן? יש עניין אחד שאתה אוהב את אשתך כמו שאתה אוהב את עצמך. כן?
אבל יש עניין לגבי כבוד, שלא כיבדו אותך, לפעמים זה לא מפריע לך, טענה וכו', אבל בכבוד אשתך אתה צריך להיזהר יותר משל עצמך, ולא רק זה, לכבד אותה יותר מה שאתה מכבד את עצמך, שאתה מצפה שיתנו לה את הכבוד יותר מה שאתה מצפה שיתנו לך, שזה מדרגה של בענייני כבוד בין אדם לבין אשתו. היום בימינו אנשים עושים טובה שמדברים עם האישה שלהם, הם מתייחסים אליה, יש לה משברים, צועקים, משתוללים, יש כאלה מקללים, יש כאלה אלימים, יש כאלה בורחים מהבית, הולכים, נעלמים, כל מיני דברים כאלה שאנחנו רואים בימינו. רוב בני האדם עושים את זה לאו דווקא מרוע, אמנם הם כועסים לפעמים ומאבדים את העשתונות, אבל זה לאו דווקא מרוע, בדרך כלל זה נובע מזה שבורות, מזה שאנשים באמת לא יודעים מה המחויבות של בעל כבעל. אם אדם יודע מה המחויבות שלו, אז ודאי שהוא לא היה מזניח את אשתו ומבזה אותה וכו'. אלא אנחנו רואים כאן שאדם שיודע מה שמצפה ממנו, לכן הוא מתנהג לאשתו בהתאם. ואלה שלא מתנהגים בהתאם, כיוון שאין להם נראה, הם לא יודעים מה הם עושים, לא יודעים את גודל האבון, ולכן הם עושים את העבירה הזאת יום יום, שעה שעה עם אנשים שלהם, ובסוף, איך אומרים, ישלמו מחיר כבד על זה. המדריך בניו ובנותיו בדרך ישרה, כן? צריך אדם להדריך את בניו ובנותיו בדרך ישרה. אם זה הבנות, אז תמיד להקפיד שהן יוצאות מהבית צנועות, איך הן לפני האורחים, אם באים גברים לבית, איך היא מתנהגת, אם זה בעזרה במטבח, אם זה בלימודים, אם זה בעזרה עם הילדים הקטנים, אם זה בכל מיני דברים, בתפילה, בשבת, כל הדברים שצריך לעשות, כן? ואם זה גברים, צריך ללמד את בניו לאהוב את התורה, ללמוד תורה, להתמיד בתורה, לא להתעסק בשטויות, שיהיו ישרים, שלא יהיו שקרנים, להתלבש בהתאם, לכבד את השבת, יש המון המון דברים שצריכים ללמד. ואדם צריך לנהוג בשכל הישר, כי יש דברים שכתובים בספרים שהיו נכונים ללפני 2000 או 3000 או 1000 שנה, אבל היום בימינו בדור צעיר שהוא כולו מרדן ומחובר לאינטרנט ולפייסבוק וכל הדברים האלה שיש שם בעולם, מאוד מאוד קשה לנסות לחנך את הילדים בדרך שהתורה דרשה בזמנם, כי זמנם לא היה כלום, לא חשמל, לא שום דבר, לא היה פיתויים כמו שיש היום. הדבר היחיד שהיה קצת זה קצת ספורט אולי, ובעלי חיים קצת סוסים, זה מה שהיה. חוץ מזה, היום היה מתקצר, לא היה חשמל, ברגע שנהיה חושך כולם בבתים, אז מי שהיה למדן, אז היה לו חיים נפלאים. מי שלא היה לו למדן, היה לו חיים מומללים. במקרה הטוב היה סבל, והיה עובד בשדה בתור חקלאי, וזהו, היה מגיע בלילה, והוא לא למדן, לא, איך אומרים, אנלפבית, אז הולך לישון מוקדם, קם באורה, בנצח חמה, הולך לעבוד כל היום בשמש, זה היה החיים, או שאתה למדן בן תורה, שיעמל תורתו אומנותו, או שאתה פועל שחור, שעובד כזה, זה מה שהיה בעצם החיים. לא כמו ימינו, העולם מתפתח, וכל אחד, והשכלה, ורופאים, ודוקטורים, ועורכי דין, וארכיטקטים, כל הדברים האלה כמעט ולא היה בזמנם. גם הרופאים שהיו, זה לא רופאים בסגנון של היום, הכל היה שונה. בקיצור, אז אדם שרוצה היום לחנך את הילדים שלו, כמו שחינכו לפני 1000 שנה, או אפילו לפני 100 שנה, וחושב שמה שתקף בספרים שהיה נכון לאז, נכון להיום, צריך לחשוב שני, זה צריך להתייעץ עם רב שמבין עניין. כי צריכים לראות מה המצב היום, את ההשפעה שיש על הנער באזור שהם גרים, בבית ספר, בישיבה, כל מקום שהם. אי אפשר לבוא בדרישות לא מציאותיות. וצריך לנהוג בשכל הישר ובשיקול דעת. כן, למשל, פעם אלימות, מה הכוונה? היו מקים טיילת פה ושם על התחצפויות, על גנבות, על שקרים, זה היה עוזר. היום בדרך כלל, רוב המקרים, לא רק שזה לא עוזר, זה מזיק. כי עכשיו הילד רואה שהרביצו לו, הוא מתמרד עוד יותר. ואחר כך זה מגיע לזה שיש לו חברים, והוא יוצר איתם קשר בפייסבוק, וזה אחד אומר לו, תבוא אליי לשבוע, והוא הולך אליו, אחר כך זה כבר מי שבר קודם, והילד נזרק לרחוב. כל מיני דברים כאלה מסוימים, ובסוף מכאן הדרך לסמים ולפשע הוא קצר מאוד. לכן צריכים להיזהר מאוד, וצריך עצה ודרך הישר. המסיען סמוך לפרקן, שמגיע הגיל של הבנים והבנות, לגיל שהם ראויים להתחתן. בזמנם זה היה 18, היום זה אולי 20, 22, כל אחד והבגרות שבו, כן? מיד לחתן אותם, לא לתת להם להישאר רווקים, לרוץ, להשתדל בשבילם, שידוכים, להתעניין, לעשות השתדלות המרבית שהוא יכול כדי שיתחתנו, כדי להציל אותם מן החטא
וככל שהתבגרו יותר, ככה גם יהיה יותר קשה אחר כך לחתן אותם, לכן זה אמרג'נסי, זה מקרה חירום. כן? הכתוב אומר, וידעת כי שלום אהליך. כן, מה זה שלום? זה שמו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה עושה את הדברים האלה, אוהב את אשתך כגופך, מכבדה יותר מגופך, מדריך את בניך ובנותיך בדרך הישרה, מסיע אותם בזמן, מחתן אותם בזמן, כן? תדע ששלום אהליך, בבית שלך שוכנת השכינה, ככה האדם צריך לדעת. כן, הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, תנו רבנן, אוהב את שכניו, והמקרב את קרוביו, והנושא את בת אחותו, בזמנם היה מצווה שאדם יתחתן עם בת אחותו. מה זה יתחתן עם בת אחותו? כבר זה במשפחה, הוא דוד שלה, אין איסור מהתורה לשאת את בת אחותך, ואז נהגו כמו שעדיין בימינו במקומות מסוימים נוהגים להתחתן בני דודים, אז היום מתחתנים הדוד, כן? מה שכתוב בתורה, ערוות דודתך לא תגלה דודתך, היא על הדוד הנאסר, לא על הדוד. מרדכי למשל היה דוד של אסתר, כן? כל מיני דברים מסוימים שיודעים שדוד נשא את בת אחותו, אלא היום בימינו זה לא נהוג, לכן לא עושים את זה יותר, כן? אבל זה מהתורה, אדרבה, זה מצווה, הגמרא אומרת, כן? נושא את בת אחותו, המלווה סלע לעני, הכוונה נותן לעני כסף בזמן, בשעת דוחקו, בזמן שהוא דחוק בממון, עליו הכתוב אומר, אז תקרא והשם יענה, תשבע ויאמר הנני. ברגע שאתה תקרא להשם, השם מיד יענה לך. בזמן שאתה זורק לקדוש ברוך הוא ואתה צריך ישועה, יאמר לך השם הנני, הנה אני לשירותך. מתי זה? כשאתה נותן לעני שבא אליך והוא צריך עזרה, עזרת לו, אני אעזור לך. כשהוא דחוק, עזרת לו, כשאתה דחוק, סמוך עליי, שאני לא אזניח אותך, והכל כמובן מידה כנגד מידה. המראה ממשיכה עדיין במסכת יבמות, תנו רבנן, נשא אישה, ושהה אימה 10 שנים ולא ילדה. אדם נשא אישה ועשר שנים הוא חי איתה, מנסים להביא ילדים לעולם ולא ילדה. יוציא וייתן כתובה, יגרש אותה, יגרש אותה ויתחתן עם אישה אחרת שיוכל להביא את הילדים. שמא לא זכה להיבנות ממנה. מה החידוש פה? החידוש הוא שכתוב שבמקומות אחרים כתוב שבזמן שבעל ואישה מתגרשים המזבח מזיל עליהם דמעות. זאת אומרת, זה דבר מאוד מאוד מגונה בעיני השם שמתגרשים. זה כמובן צריך להיות הפתרון הסופי של הסופיים. אחרי שניסו הכל, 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 והבית דין או הרב פסקו להתגרש, אז עושים את זה בלב כבד, לא ככה בענייני כבוד, איגו ומלחמות וכו'. אלא אדרבה, כיוון שלא הייתה ברירה אחרת. אז הגמרא הייתה צריכה לחדש לנו, שמה שכתוב שאסור להתגרש ולא כדאי והשכינה בוכה עליך וכו', זה כמעט תמיד, אבל יש גם יוצא מן הכלל, כגון שאתה לא יכול להביא את הילדים, וזה הרי המצווה הראשונה בתורה, פרו ורבו. ברגע שהיא הכרה מסכנה, היא לא יכולה להיבנות, אז, אבל כאן צריכים לזכור פרט אחד חשוב, שבזמנם היה נהוג שאדם נושא יותר מאישה אחת. לא נהוג, אבל אפשר היה. זה לא היה דבר שמרימים עליו גבה. ויש כאלה שנשאו יותר מאישה אחת, כן? אז אפילו היום בימינו, בתימן ובארצות מרוקו וכו', עד לא מזמן עדיין נשאו שני נשים, עד דור שניים, כן? כיוון שהספרדים כמנהגם, כמו שהם חיו בארצות ערב, שם המוסלמים נשאו גם כן כמה נשים, לכן זה לא היה דבר שמסתכלים עליו בעין לא יפה באותם מקומות שהם גרו, והתורה תמיד התירה, לכן לא הייתה בעיה. אנחנו רואים שהמלכים וחלק מהנביאים היה להם יותר מאישה אחת, לא היה דבר מגונה. אלא מה, כאן מדברים בהנחה ואתה לא רוצה לשאת שתי נשים. האם יש לך חיוב? אתה לא חייב. בגלל שהראשונה לא יכולה להביא ילדים, אז עכשיו אתה לא צריך להיתקע עם מזונות של עוד אישה, ולפרנס עוד אישה וכו', ולחלק את זמנך בין שני נשים, וכמעט ולא השארת לעצמך זמן ללמוד תורה. לחייב אותך לשאת עוד אישה אי אפשר. אבל השאלה היא כזאת, נו, אז עכשיו אתה לא יכול לשאת עוד אישה, אתה עם האישה הזאת, לגרש אותה מותר? כן, אתה יכול לגרש אותה ולשאת אישה אחרת. כמובן שהפתרון הכי טוב זה לא לגרש אותה. למה לרצוח אותה בדם קר? הרי ברגע שהתפרסם שעשר שנים היא הייתה והיא הסיבה להכרות, אף אחד לא רוצה להתחתן איתה, זה כמעט כמו גזר דין מוות. לכן עדיף כמובן במצבים כאלו, שהאדם ישקול לשאת אישה שנייה מאשר לגרש את זאתי ולגזור עליה כזה גזר דין.
היום עם כל הטיפולים שיש, מכון שיפרה, מכון פוע, יש הצלחה גדולה מאוד לזוגות עקרים, ומצליחים להביא ילדים, תאומים, שלישיות, רביעיות וכולי, כן? לכן המצב הוא קצת שונה ממה שהיה בזמנם, שמי שהיה עקר, היה עקר, ומלבד תפילה לא היה הרבה עוד מה לעשות, כן? הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, אדם ש... ש... שעכשיו לא יכול היה להביא ילדים עם אשתו, מאיפה אנחנו לומדים שאחרי 10 שנים מותר לו לגרש אותה, ולמה דווקא 10 שנים? שנאמר בספר בראשית י"ז, מקץ 10 שנים לשבט אברהם בארץ כנען, ללמדך שאין ישיבת חוץ לארץ עולה לו מן המניין. מה שהוא היה בחוץ לארץ, לא יחשיבו לו את זה בשנים כחלק מהספירה. לפיכך חלה הוא או שחלתה היא, או שניהם חבושים בבית אסורים, אין עולים לו מן המניין. כל מה שאמרו 10 שנים זה 10 שנים שהם ביחד, אבל אם אחד שוכב בבית חולים או במאסר או בחוץ לארץ וכולי, אינם נחשבים כאותם 10 שנים, ולכן אם האדם היה 6 חודשים מחוץ, אז זה בעצם יוצא 10 שנים ו6 חודשים. כן? כי כל מה שאמרו זה בארץ ישראל, ארץ ישראל יש לה את החוקים משל עצמה, ולא נאריך בזה כרגע. הגמרא ממשיכה, אמר רבי אלעזר, כל אדם שאין לו אישה אינו אדם. מה הפירוש? אינו אדם שלם. כי השלמות של האדם ביום שהוא מזדווג עם אשתו ונהפכים לנשמה אחת, זה 2 חצאים של נשמה, בא החצי השני ומשלים את החצי הראשון. כן? שנאמר, זכר ונקבה אברהם. כן? ויקרא את שמם אדם. היום בימינו העולם כל כך רקוב ומקולקל, ש-11% מהציבור הגיעו למדרגה של מחלת נפש. אמנם הם מכחישים וטוענים שאין להם מחלת נפש, ולהפך שהם נורמליים לחלוטין, והם נסים לשנות את סדרי הטבע, ומגייסים לעצמם תמיכה והפגנות ומצעדים, כדי לאפשר שבני אותו מין יוכלו להתחתן ולעשות עבירות, אבל כל אדם ששכל בקודקודו יודע שיש יצרן לעולם, אפילו מי שלא מבין בתורה וביהדות ולא מכיר את התורה, מהשכל הישר צריך לעשות רגע פסק זמן מכל התעמולה השקרית שלהם, ולעצור ולחשוב. יש לעולם הזה בורא ודאי, יש סדרה, יש יצירה, הכל מסודר, הכל מתוכנן. בורא עולם ברא, זכר ונקבה, פלוס ומינוס, שהם גם מביאים ילדים. זכר וזכר לא מביאים ילדים. נקבה ונקבה לא מביאים ילדים. החיבור ביניהם הוא לא טבעי, הוא אמנם מחלה נפשית, שפתאום אדם נמשך לבן מינו, בגלל כל התואבות שיש לו בראש, וכל מיני עניינים מסוימים והורמונים מסוימים, אבל בכל אופן, זה לא דרך הטבע, זה לא כסדרו, כמו שאדם מתחתן עם בעל חיים. אז הוא גם יטען שזה טבעי, אלא ודאי שזה לא טבעי, זה כל מין, כל אחד והחל והבן זוג שלו. לכן מה רואים כאן? היום מנסים לערער על המוסכמות, לנסות לבלבל את החברה, את כולם, להתיר כל מיני דברים. הם לא מבינים שעל ידי ההתנהגות הזאת, בסופו של דבר, באים אסונות כבדים, שהבורא כועס מאוד על התנהגותם של בני אדם, ומביא עליהם אסונות. והרי היה סדום ועמורה. אנשי סדום עשו את הדברים האלה. זו הפעם הראשונה שכבר ניסו משכבי זכר וכל מיני כאלה דברים, ועבירות מין למיניהם, ומה היה סופם? כולם נכחדו, בא עליהם אש מן השמיים, וכולם נשרפו למוות. חוץ מלוט ושני בנותיו, כולם נכחדו, לא נשאר מהם זכר. כן? לכן, למה להתעסק באש, במקרה שלנו, בפצצות אטום, כן? ועדיף להודות, עדיף להודות שאדם חולה, וילך לטיפול, ויתרפא מהבעיה שיש לו, מאשר לבוא ולנסות לשנות את כל הטבע, כדי שיתאים לתאוות ולסטיות שלו. כן? וזה לא דעתי, אני לא מדבר כאן עכשיו על דעתי כאן, אני מדבר על דעת התורה, מה התורה, מה התלמוד, מה שולחן ערוך, בשם התורה. כן, אז הגמרא אומרת, זכר ונקבה אברהם, ויקרא את שמם אדם, ביחד הם אדם. כל אחד לחוד הוא חצי אדם, אבל ביחד הם נהפכים לאדם השלם. אמר רבי אלעזר, כל אדם שאין לו קרקע אינו אדם. אדם שאין לו מקום לגור, גר, יושן בספסלים, בפארקינג, אין לו מקום משלו. אינו אדם, גם כן אין לו חיים, אפשר לנהל כך חיים, אפשר לישון בלילה, אפשר לשבת ללמוד, אפשר לשבת לאכול. אין לאדם הזה פרטיות, אין לו יישוב הדעת, לא יכול להתייחד עם אשתו, כלום. אז החיים שלו אינם חיים. אמר רבי אלעזר, מה ידכתיב? מה זה שכתוב, אעשה לו עזר כנגדו? מה זה שכתוב, אני הולך לעשות לו עזר כנגדו?
אומרת הגמרא, זכה או זרתו. אם הוא זכה, אם יש לו זכות, צדיק, עושה את רצון השם, השם רוצה ממנו, הוא מסדר לו, הקדוש ברוך הוא, אישה שתעזור לו ותתמוך בו, אישה בונה, אישה גם הורסת. במקרה של אותו אחד, אישה תבנה, תבנה, מגדל את הילדים, הבית תמיד נקי, מסודר, עוזרת בפרנסה, עוזרת בתמיכה נפשית וכו'. זאת אומרת, זה בניין הבית. לא זכה כנגדו. הזכה, אם זכה, עזר. לא זכה כנגדו. זה כמו חרף פיפיות עם שני צדדים. במקרה שלנו, לא זכה, הופך את אשתו לאויב שלו, שנאמר אנשי איש, אויבי איש, אנשי ביתו. מי? אשתו. אשתו יכולה להיות האויב הכי גדול שלו, אבל הוא בא במקום להאשים אותה ולחפש מה היא לא בסדר, כן, כדאי שיבדוק את עצמו ולמה גלגל לו השם כזה ניסיון. רוב בני אדם אוהבים להאשים, לא אוהבים לבדוק את עצמם, כן? גם כשכבר משהו לא בסדר בבית, מאשימים את המזוזות, אולי בודקים מזוזות תפילין בתקווה שזה פסול, כדי שהם עצמם לא יצטרכו לחזור בתשובה, נחליף תפילין, נשלם קצת, נחליף מזוזות, והכל כביכול בסדר, הנה התחלנו חדש. אלא האדם צריך קודם כל תמיד לבדוק את עצמו, יפשפש במעשיו. כן? הגמרא ממשיכה, במה עוזרת, במה אישה עוזרתו לאדם? במה היא עוזרת לו? אמר לו, אמר לה, אדם מביא חיטין, חיטין כוסס, אדם מביא חיטה מהשדה. מה הוא יאכל? יאכל חיטה, ישבור את השיניים? פשטן הוא מביא מהשדה, כותנה, פשטן. צריכים לעשות מזה בגד. יכול ללבוש את הפשטן? לא יכול. אין לזה שום ערך למה שהוא הביא, כן? לא נמצאת מאירה עיניו ומעמידתו על רגליו, אז היא הולכת, לוקחת, טובה, הורגת, תופרת, עושה בשבילו, לוקחת החיטה, תוכנת, מלשה, בצק, עושה לחם, היא הבסיס של כל החיים של המשפחה, כן? מה היא דכתיב? זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, ככה האדם אמר. עצם מעצמי, מעצמותי הכוונה, ובשר מבשרי, כן? מלמד שבא אדם על כל בהמה וחיה ולא נתקררה דעתו עד שבא על חווה. אדם הראשון לא ידע עדיין מה זה עולם, בריאה, מה זה זכר ונקבה, מה זה בעל ואישה, לא ידע, הוא רק נברא, אבל לא ידע עכשיו. אז הוא ניסה, מי באמת הבת זוג שלי? הבהמה הזאת או הבהמה הזאת, כל הבהמות. עד שבסוף ראה את חווה, איך אומרים, התאהב בה ובא עליה, ואז הוא הבין שזו העזר כנגדו, זאת הבת זוג שלו, כן? הגמרא ממשיכה. אמר רבי אלעזר, מה היא דכתיב ונברחו בך כל משפחות האדמה. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, שתי בריכות טובות יש לי להבריך בך. יש לי שני ברכות לתת לך בחיים, שיצאו ממך. אחת זה רות המואביה, ושתיים זה נעמה האמונית. שני גויות שבאו והתגברו ויצא מהם דבר גדול. שניהם בעקיפין הם צאצאים של אברהם אבינו, כן? שכולם יצאו ממנו. כן? אז מה זה נברחו בך כל משפחות האדמה, אפילו משפחות אדרות באדמה מתברכות בשביל ישראל, כן? כל גוי הארץ, אפילו ספינות הבאות מגליה לאספמיה אינם מתברכות אלא בשביל ישראל. שאדם צריך לדעת שהעולם נברא בשביל התורה ובשביל עם ישראל שקיבלו את התורה. לכן כל מה שאתה רואה פה בעולם, מיליארדים של גויים, חקלאות, מסעיות, בניינים, וול סטריט, בורסה, כל מה שמתגלגל בעולם הזה, אין דבר שבסופו של דבר לא מתקשר או בישיר או בעקיף לעם ישראל. שהכל למען עמו של הקדוש ברוך הוא שברא את העולם למען התורה, כן, הסתכל באורייתא וברא עלמא, ועם ישראל הם אלה שזכו לקבל את התורה, יוצא שהכל למען ישראל, כן. לכן כל מה שקורה בעולם בסופו של דבר מתקשר לעם ישראל. אמר רבי אסי, רבי אסי אומר בגמרא, אין בן דוד בא, מדבר על משיח, עד שיחלו כל הנשמות שבגוף. יש בשמיים מקום שנקרא גוף. שם מאחסן הקדוש ברוך הוא את כל הנשמות שמחכות לתיקון, לגלגול, שצריכות להתגלגל חזרה לעולם, ונותנים להם עוד צ'אנס, עוד 60, 70, 80 שנה חיים, והאדם עומד לניסיון, ואז ישפטו אותו שוב, אולי יגלגלו אותו שוב, או שישלחו אותו לגיהנום, או שישלחו אותו לגן עדן, או לכף הקלע, או שיתגלגל בחי צומח דומם, וכו'. יש כמה אפשרויות כאן, כמו שאנחנו מבינים. אחד הדברים זה שבשמיים, כל הנשמות האלה,
שעדיין מחכות להתגלגל, ולא הגיע זמנם להתגלגל, כי צריכים למצוא את הסביבה המתאימה, איזה הורים יהיה לו, מי יהיה הנשמות שיהיו ההורים שלו, באיזה סביבה הוא יגדל, מה סוג התיקון שלו, לא תמיד יש את המקום המתאים כדי לגלגל את הנשמה הזאת לעולם, לכן לפעמים נשארים 100, 200, 300 שנה יכולים להישאר בעולד, בהמתנה, בשמיים, איפה הם ממתינים? אז המקום הזה נקרא גוף. אז רמבי אסי אומר, המשיח לא בא, עד שלא יגמרו כל הנשמות האלה מהגוף. כי אם יבוא משיח ויש שם איזה מיליון, שניים או 10 מיליון נשמות, מה יעשו עם הנשמות האלה? הרי הם מחכות עכשיו לתיקון. לא נגזר דינם, לא לגן עדן, לא לגיהנום, לא, עדיין לשום דבר, הם עדיין באמצע הטסט, באמצע המבחן. אם עכשיו סוגרים את בית הספר באמצע היום ואתה באמצע המבחן, מה יעשו איתך? לא יכולים להכשיל אותך ולא יכולים לזכות אותך. נתקעת באמצע, לכן חייבים שהגוף הזה יהיה ריק ביום ביאת משיח, שלא יהיה שם כלום. איך יקרה כזה דבר? הקדוש ברוך הוא כמובן יודע שבעוד שנה הוא עומד להביא משיח בתאריך כך וכך, הוא היחיד שיודע מתי, אף אחד לא יודע. אז כיוון שהשם יודע, אז הוא לוקח את הנשמות האלה ומגלגל את כולם, וברגע שהוא יודע שעומד לבוא משיח, זהו זה, אין יותר גופות, אין יותר נשמות שהולכות לגוף. דנים אותם, אין יותר צ'אנסים, רק מי שיש לו צ'אנס חוזר להתגלגל, הולך לגוף, להמתנה. כיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שהוא מביא את משיח בדור הזה, אין יותר גלגולים. אין יותר גלגולים, אין יותר נשמות שהולכות להמתנה, דנים אותם יד. זאת אומרת, נגמרו הצ'אנסים. או שאתה צדיק, או שאתה רשע, דנים אותך לטוב, דנים אותך לרע, סוף פסוק. זה אחד הסודות של המקום הזה שנקרא גוף בשמיים. שנאמר בישעיה נון זיין הנביא מדבר על זה, כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי. סוד של הפסוק הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, יש את הרוח ויש את הנשמה, כן? וכמו שאמרנו, זה מתקשר עם דברי התלמוד, שבן דוד יגיע בזמן שהנשמות יחלו מן הגוף. תניה, רבי אלעזר אומר, כל אדם יהודי שאינו עוסק בפריה ורבייה, למה יהודי? כי הגויים אינם מחויבים במצווה הזאת. זה לא משבע מצוות בני נוח. לכן המצווה הזאת היא רק ליהודים. כל אדם יהודי שאינו עוסק בפריה ורבייה, כוונה לא מביא ילדים לעולם, כאילו שופך דמים. יש כאלה, לא רוצים ילדים, אז משתמשים באמצעי מניעה, כל מיני כאלה דברים. אומרת לך הגמרא, תדע שהאנשים האלה הם בגדר שופכי דמים. אמנם הם לא רוצחים בידיים, מישהו שכבר חי, אבל כיוון שהם מונים ילודה, הם כאילו שופכי דמים. רבי יעקב אומר, כאילו ממעט את הדמות. יש מושג כזה שכביכול הם פוגמים פה, פוגמים ביצירה של הקדוש ברוך הוא. בן עזאי אומר, כאילו שופך דמים וממעט את הדמות ביחד, שניהם. אמרו לו לבן עזאי, קודם דיברתי על בן עזאי שסרב להתחתן כיוון שהוא היה משועבד לתורה והיה שקדן גדול. אמרו לו לבן עזאי, יש נאה דורש ונאה מקיים. יש נאה מקיים ואין נאה דורש. ואתה נאה דורש ואין נאה מקיים. אתה מדבר יפה לעניין, אומר את האמת, אבל אתה לא מקיים, אתה לא מתחתן. אמר להם, ומה אעשה שנפשי חשקה בתורה? מה, אתם יודעים את המחלה שלי, אני חולה. מה המחלה שלי? אני חולה אהבה. איזה אהבה? חולה על התורה. לא יכול, אסור ממנה רגע אחד. לא שאני אוכל, לא שאני, בכל מצב אני עם התורה מול עיניי. לא יכול להפסיק. כן, אפשר, אז מה אנחנו רואים מכאן? שהוא היה יוצא מן הכלל. אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. כן, מה אנחנו רואים כאן? הוא אמר להם, תראו, הקדוש ברוך הוא הביא את מצוות פרו ורבו כדי שהעולם ימשיך להתקיים. אם אנשים יש להם חיוב להביא ילדים, אז העולם תמיד ימשיך ללכת. זה גם משרת את האינטרס של הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה לגלגל אנשים לניסיון חוזר. ואיך הוא יגלגל נשמות? רק על ידי ילודה. לכן מי שממעט את הילודה, ממעט את הדמות, ממעט הכוונה, מה קורה כאן? עכשיו רוצים לגלגל לעולם הזה נשמות לתיקון, והוא מונע את זה בגלל שהוא מטעמי אנוכיות ונוחיות וכולי, הוא מונע מהקדוש ברוך הוא לתקן את הנשמות האלה, אין למי לגלגל אותם, אנשים לא רוצים להביא ילדים, כן? לכן מה יוצא מכאן? שבן עזאי אמר, גם בלעדיי העולם ימשיך להתקיים. שאני, זה איך אומרים, יחיד בדורו, יחיד במינו, שלא יכול להפסיק ללמוד,
האחרים יביאו ילדים ואני אשאר רווק, העיקר שאני אוכל כל חיי ללמוד. אמר רבי יצחק, יצחק אבינו עקור היה, עקר, שנאמר ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו. על אשתו לא נאמר, אלא לנוכח אשתו. מלמד ששניהם היו עקרים, היא אחי, הגמרא אומרת, גם אפשר לומר, ויעתר לו, יעתר להם מבעילה. הגמרא שואלת שאלה, הגמרא אומרת, אתה אומר שגם יצחק, גם רבקה הם עקרים. אז הסברת יצחק, אבל רבקה מאיפה? אם זה היה נכון, אז היה צריך להיות כתוב בתורה, ויעתר להם, כי שניהם עקרים. זה מה שצריך לכתוב, אבל לא כתוב ויעקר להם. כן, אומרת הגמרא, יש סיבה למה לא כתוב ויעתר להם. לפי שאין דומה תפילת צדיק בן צדיק, שזה יצחק, לתפילת צדיק בן רשע. רבקה היא אחות של לבן, היא בת של בתואל שהיה עובד אלילים, שהוא היה רשע. לכן מדובר כאן על צדיק בן צדיק ועל צדקת בת רשע. אמר רבי יצחק, מפני מה היו אבותינו עקורים? זאת אומרת, אחד היה לו זכות אבות. יצחק אבינו, כן, היה לו את אברהם אבינו שהיה צדיק יסוד עולם, שכתוב בתורה, אתה ידעתי כי הרי אלוהים אתה וכו', והקדוש ברוך הוא אהב אותו, אהבתי את אברהם, אברהם הוא אבי וכו'. בחיצור, אז יש לו גם זכות אביו, אז כבר שניהם ביחד מצטרף, אז השם שמע לו. היא צדקת בת רשע, לכן לא כתוב ויעתר להם. יש כאלה שמערערים על זה, אומרים איך יכול להיות, הרי בעלי תשובה הם במדרגה יותר גבוהה מכאלה שנולדו לאבא צדיק. אחד שנולד לאבא רשע ונהיה צדיק, מדרגתו גבוהה יותר מאשר אחד שנולד לאבא צדיק שכל יום ראה תורה ודרשות וכו', כן? יש לזה הרבה תשובות, לא ניכנס לזה כרגע, אני רוצה להישאר על התוכן של הדף. אז באמת הגמרא שואלת, אז למה באמת לא נאמר, כן, ויתר להם, כי צדיק בן צדיק זה לא כמו צדקת בן רשע. אמר רבי יצחק, מפני מה היו אבותינו עקרים? למה כל האבות היו עקרים? האימהות, האבות, כולם פתאום רואים שהיו עקרים בסיפור. מה היה האינטרס של הקדוש ברוך הוא לגלגל אותם עקרים לעולם? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. שהצדיקים מתפללים לבן או לבת, זה נחת רוח גדולה מאוד לקדוש ברוך הוא. יש לו נחת רוח שהבן שלו קורא לו ומבקש ממנו. יש כאן איזה עניין רוחני עמוק. אפילו אנחנו בתור בני אדם, שיש לך ילד קטן שבא מבקש ממך איזה גלידה או איזה משהו או קצת כסף, יש לך איזה נחת רוח גדולה שהוא תלוי בך ושאתה מרגיש שאתה נותן לו, יש לך איזה שמחה גדולה. אתה מרגיש שבעצם זה כל התכלית של החיים שלך, להצליח, לעבוד קשה כדי לפרנס את ילדיך, כן? אז אנחנו מבינים שהתפילה הזאת של הצדיקים היא מביאה הרבה סנגוריה על עם ישראל ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אמר רבי יצחק, למה נמשלה תפילתן של צדיקים כעתר? מה העתר? זה מהפך התבואה בגורן ממקום למקום, זה כלי שמעביר את התבואה בשדה ממקום למקום. כך תפילתן של צדיקים מהפכת מידותיו של הקדוש ברוך הוא ממידת הדין למידת הרחמים. זאת אומרת, יש מידה מתוחה בשמיים על עם ישראל או עלינו, ומה קורה? התפילה של הצדיקים ממתקת את הדינים והופכת אותה מדין לרחמים. אמר רבי נחמן, אמר רבא בר עבורה, שרה אמנו אילונית הייתה, שנאמר ותהי שרה עקרה, אין לה ולד, אפילו בית ולד אין לה, לא היה לה רחם. לכן הנס גדול שבעתיים. יש נס אחד שאישה עוברת את הגיל, שעכשיו כבר בדרך כלל לא יולדים בגיל הזה, אבל פעם בכמה שנים אתה שומע פתאום על איזה אחת בעולם שילדה בגיל 50, יש אפילו אחת בת 57 ילדה. אז אתה אומר, וואו, טוב, זה מקרה אחד למיליון או אחד למיליארד, כן? אבל אחת שאין לה רחם, מה הסיכוי שתלד? אין לה רחם בכלל, איפה העובר יהיה? לכן הנס של שרה גדול שבעתיים, זה ממש רואים שהשם עשה לו נס גמור. כן, דרך אגב, יש כמה מונחים בהלכה לגבי אנשים. יש אנדרוגינוס, יש טומטום, יש איילונית, מה זה כל הדברים האלה? אז אנדרוגינוס זה אחד שיש לו גם איברים זכריים וגם איברים נקביים באותו גוף. באותו גוף יכול להיות כזכר, באותו גוף יכול להיות כנקבה, יש כמה כאלה בעולם, כמה בסין ובעוד כמה מקומות. היום בימינו אפילו, כן? טומטום זה אחד שאיבריו הם פנימיים.
שלא יודעים מהו, בן או בת, זה גם כן קורה בעולם, אפילו בימינו, צריכים לעשות ניתוח כדי לפתוח את אותו מקום, כדי לראות אם התינוק הזה שנולד זה זכר או נקבה. כי לא יודעים, עד שלא פותחים את האור וחודרים פנימה, רואים את המערכת הפנימית, אז יודעים, כן? ויש כזה דבר שנקרא אילונית, שזו הכרה שאין לה במקרה שלנו רחם. כן, אז יש לנו כל מיני מונחים פה, אז ככה הייתה שרה ולכן הנס גדול שבעתיים. אמר רבי אליי, משום רבי אלעזר בן שמעון, כשם שמצווה על אדם לומר דבר הנשמע, כך מצווה על האדם שלא לומר דבר שלא נשמע. יש היום הרבה בדור שלנו שחוזרים בתשובה ישר, קופצים להיות דרשנים, רצים, מתווכחים, פותחים עימותים, ובעיקר הם מתאמנים על ההורים שלהם, או על האחים ועל האחיות שלהם. אז ישר מתחילים להתקיף את ההורים, למה אתה ככה, למה אתה לא שומר, ולמה את לא שומרת, למה זה לא קשר, למה אתם עושים, למה אתם מערבבים, למה זה וכו'. ככה ההורים, החיים שלהם נהפכים לגיהנום. מאותו רגע שהוא חזר בתשובה או חזרה בתשובה, אותו בן או בת, כל הבית נהפך להשלטת טרור. זו טעות מאוד רווחת, שבדרך כלל לא רק שלא משיגה תוצאות, היא משיגה תוצאות הפוכות, שההורים האלה עוד יותר מתמרדים, ועוד יותר יש להם עוגמת נפש, שהם רואים שהילדים שלהם מתרחקים מהם וכו', ונותנים להם כל הזמן ביקורת, כאילו שהם איזה גויים רשעים, כן? ואז מה שקורה, יש נתק וקרע ודיכאון וכו'. החוכמה היא קודם כל לדעת על מה באמת להעיר, על מה לא להעיר, לא על כל דבר מהירים. 80% מהדברים, אף על פי שהם כתובים בשולחן ערוך, אין בכלל טעם להעיר. צריכים לשמור את הכוח הקטן של כמה הערות שאפשר לתת, לא רק להורים, לכל יהודי, כן? לדברים החשובים ביותר. עכשיו, איך תדע? אם אתה לא תלמיד חכם, אתה לא מלומד, אתה לא יודע על איזה דברים בשבת להעיר, על איזה דברים להתעלם. יש הרבה דברים בפוסקים, שולחים שאלות לרב עובדיה יוסף ולשאר הפוסקים, ומפורש שואלים את הרב עובדיה על מישהו שעושה דבר מסוים, אומר לו לשואל, תתעלם. תעמיד עצמך כאילו אתה לא רואה. כי מה יצא מזה? אתה תלך, תגיד, הוא לא יקבל, יהיה מזה ריב, מחלוקת, ויכוחים, וגם כן את התוכחה לא תשפר את המצב, היא רק תחמיר אותו. גם הרמח"ל במסילת ישרים, בפרק 19 שם של מידת חסידות, הוא אומר שאדם צריך לדעת איפה להתחסד, איפה לא. מקום שיגרום לליצנות ויעשו צחוק מהדעת, כי יראו שאתה מה שנקרא פנאט מחמיר, לא, אסור לך להחמיר לידם. אלה עמי ארצות, הם לא מבינים כלום ממינם ומשמאלם. הם יעשו צחוק מהדעת, להפך, אחר כך גם דברים שחייבים לעשות, הם יעשו מזה צחוק. לכן צריך להפעיל שיקול דעת איפה כן, איפה לא, וגם בהערות. אז הגמרא אומרת ש... כמו שעכשיו יש מצווה לומר דבר שאתה יודע שיקבלו ממך וזה יעזור, אז אתה חייב להגיד. ככה אם אתה יודע שלא יקבלו ממך, אז אסור לך להגיד. זה גם מצווה לא להגיד. אתה רוצה מאוד להגיד, אבל בסופו של דבר לא אמרת. היה מעשה עם איזה רב אחד שבערב שבת, בליל שבת, אמר לשמה שלו, אני רוצה ללכת לבקר איזה בנקאי אחד. הגיעו לבנקאי אליו לשולחן שבת, פתאום הבנקאי המום, הרב הגדול של העיר, נכנס אליו לבית, כבוד הרב, וזה, הרב יושב 10 דקות, לא מדבר כלום. הבנקאי הזה נלחץ, מה קרה? עוד 10 דקות, עוד 10, חצי שעה כבר, והרב לא מדבר כלום. רץ הבנקאי, קרא לה השמש לחדר, אומר לו, מה הולך פה? מה, פנטומימה? מה הולך פה? אומר לו השמש, אני בעצמי לא מבין. פתאום הוא אמר, בוא ניכנס לבית הזה, אני לא מבין, אתה לא חסיד מהחסידות שלנו. אני לא מבין מה הוא עושה, אף פעם לא ראיתי אותו עושה ככה. ישבו, בסוף הבנקאי מאוד מאוד נהיה מתוח. אמר לו לרב, כבוד הרב, מה הולך פה? תגיד כבר מה אתה רוצה, למה באתם? אמר לו הרב, אין טעם שאני אגיד, תודה רבה, קם ועמד ללכת. אמר לו הבנקאי, כבוד הרב, אני לא נותן לכם ללכת עד שלא תגידו מה קרה. אומר לו הרב, תראה, אם אני אגיד, אתה באמת לא תשמע בקולי, אז מה הטעם לומר? אומר לו, למה? מאיפה אתה יודע? תגיד, אני כן נשמע בקולך. אמר לו הרב, יש איזו אלמנה שלקחה משכנתה מהבנק שלכם, בעלה נפטר, עכשיו היא נהייתה אלמנה, אין לה מי שיעזור לה לשלם את המשכנתה, ושמעתי שביום רביעי אתם מוציאים אותה מהבית ומוציאים את הבית למחירה פומבית. אז לכן באתי לדבר איתך, אבל אני יודע שזה לא יעזור. לכן אני לא, אומר לו הבנקאי, כבוד הרב, איך אתה יכול לבקש ממני כזה דבר? זה משכנתה של בית, זה לא איזו הלוואה קטנה, וחוץ מזה אני לא בעל הבית היחיד של הבנק, יש לי שותפים. אומר לו הרב, ברור, נו, אתה מבין למה לא אמרתי?
עכשיו, כתוב שמצווה לומר דבר שנשמע, כך מצווה לא לומר דבר שנשמע. אם אני הייתי במקום שלי ואתה במקום שלך, ולא אמרתי לך, אז לא קיימתי כלום, כי באמת לא ראיתי אותך. עכשיו שישבתי לידך ולא אמרתי לך, קיימתי מצווה, כמו שהגמרא אומרת. מתוך כך, הבנקאי הזה התחילו לו איסורי מצפון, וביום רביעי הוא רץ לאוקשן, למחירה פומבית, ועצר את המחירה, והשיב את האלמנה וילדיה לביתם, ונתן להם לגור, וכביכול קיבלו את הבית. זאת אומרת, בסופו של דבר הוא כן שמע. אבל זה מעשה על מצווה לומר דבר שנשמע, מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. הגמרא ממשיכה, למה באמת לא מומלץ לומר לכל אחד מה שצריך? לא לכל אחד, למה? הגמרא אומרת ככה, הרבי אבא אמר חובה שנאמר, אל תוכח לץ פן ישנאיך, הוכח לחכם ויאהבך. יש שני סוגי אנשים, יש חכם אמיתי, שיקול דעת, ויש ליצן. הלץ זה בגדר צוחק, עושה בדיחות, זורק גינויים, מקלל, ולפעמים גם אלים, כן? עוד ממש יכול להקות אותך. כל אלה אנשים אין לך חיוב להוכיח אותם. איך אומרים? שימותו בחטאם. איך אומרים? על יתענו לרשע וימות, ככה כתוב. אתה רוצה לאכול רעל? בבקשה, נעזור לך לאכול רעל. אם אתה צדיק, נמסור עליך נפש. אם אתה במילא, מה? אתה רוצה איזה להתאבד, בסדר, זה בעיה שלך, כן? לכן, מה אנחנו רואים כאן? אם אתה תבוא, תוכיח אותו והוא יכה אותך, מה הרווחנו בזה? הוא ישמור מצוות לו, וגם התורה התבסתה, וגם נהיה חילול השם, ועוד גרמת לו לעשות עבירה. לכן, אל תוכיח לץ, וגם יצחק ויעשה ויבזה את החכמים וכו', ואת התורה. אבל החכם, תוכיח אותו, הוא יאהב אותך. כי כתוב שאדם חכם אוהב את התוכחות. למה? הוא יודע שזה משפר אותו, זה ביקורת בונה. יודע שאומרים לו את האמת, והוא משתפר בהתאם, כן? אמר רבי אליי, משום רבי אלעזר ברבי שמעון, מותר לו לאדם לשנות בדבר שלום. שקר לשם שלום. מותר לשקר בזמן שאתה יודע שאם תאמר את האמת, ייגרם סכסוך, ויכוח, מחלוקת, מלחמה, עוגמת נפש לאנשים וכו'. באופן כזה, ודאי שעדיף לא לומר את האמת, כדי לא לגרום מחלוקות ומריבות וכו'. לפעמים אפשר פשוט לשתוק, לפעמים אפשר לומר אינני יודע, ולא צריכים ממש לשקר בפה, ממש להמציא שקר, ועוזבים אותך לנפשך. ולפעמים אדם בא אומר לך למשל, מה אשתי דיברה איתך עליי? נאמר באיזה חתונה, אישה פנתה לאיזה רב, התחילה לפקוט לו על מה שבעלה עושה לה. מיד הבעל ראה את זה, אחרי דקה הוא בא, מה אמרה לך, מה אמרה עליי? מה היא אומר לו? אמרה שאתה בעל אלים, שאתה בעל מנובל, שאתה קמצן, שאתה זה, שאתה זה. הוא לא יכול להגיד לו את זה. מה הוא יגיד לו? לכן הוא אמר, לא, אשתך אמרה שהיא הייתה מאוד שמחה אם אני אוכל פעם לבוא אליכם הביתה ולדבר איתכם קצת על עניינים של הבית, לשאול קצת שאלות, אולי יש לכם קצת שאלות אליי. בכלל, מספר לו סיפור אחר. מה זה? מצווה לשקר? כתוב בתורה מדבר שקר תרחק. אלא, כן, באופן כזה, מצווה לשקר. אם היא אומר לו את האמת, זה אילך ישבור לתעצמות. מה הרווחנו בזה? המצב לא השתפר, רק החמיר שבעתיים, ועוד הכשלת אותו גם. לכן זה נקרא שקר לשם שלום. כן? גם דרך אגב, מותר לשקר כנגד עין הרע. למשל, אדם הרוויח הרבה כסף באיזו עסקה, ומישהו יודע שהוא עשה את העסקה, רק הוא לא יודע כמה הוא הרוויח. אז הוא בא אליו ואומר לו, תגיד, כמה הרווחת בעסקה? נאמר, הרוויח מיליון דולר. אז הוא לא חייב להגיד לו מיליון. הוא אומר, הרווחתי 10,000 דולר, בקושי, עשו לי בעיות, לא נתנו. באמת הרוויח מיליון. למה הוא פוחד לומר? עין הרע, כן? לכן, גם באופן כזה, מותר לשנות. או אם אדם למד הרבה תורה, והוא יודע את כל התלמוד בעל פה, אומרים לו, שמענו שאתה בקי בשס, הוא יכול לומר, לא, בקושי מסכת אחת אני יודע. הוא מוריד. למה? רוצה להיות ענב, לא רוצה להתגאות. כל אלה בגדר של שקר לשם שלום. מותר לו לשנות בדבר השלום. שנאמר, אביך ציווה, איך נגמר הפסוק? כל תאמרו ליוסף, אנא סנה. כן? זאת אומרת, מה אנחנו רואים? שיעקב ציווה, ומה הוא אמר? תאמרו ליוסף, אנא סנה. כשבאו האחים ליוסף, הם אמרו, אבא שלך ציווה. כן? אבא של בנימין, ציווה. ובאמת, מה יעקב לא ציווה? הוא אמר, אנא סנה. כן? כדי שיהיה עניין הזה של שלום, הם שינו מהדיבור. גם הקדוש ברוך הוא, ששרה אמרה שאדוני זקן,
אברהם זקן, איך יהיה לי ילד? הקדוש ברוך הוא בא לאברהם, הוא לא אמר שהיא אמרה עליך שאתה זקן. לא יעשה סכסוך בין בעל ואשתו. אלא הוא אמר, ואנוכי זקנתי. היא לא אמרה שהיא זקנה. היא אמרה על האדון שלה שהוא זקן. ומה השם אמר לו? היא שואלת, למה, איך יהיה לך בן אם היא זקנה? השם החליף את הדיבור כדי ללמד אותנו שבאופן כזה, כדי לא לעשות סכסוך, מריבה וכו', מותר לשנות, אבל כמובן כמה שפחות וכמה שפחות אפשר. כל עוד אפשר להימנע מזה, ודאי שזה עדיף. הגמרא ממשיכה, רבי נתן אומר, מצווה, כן, מצווה שנאמר, מצווה, כן, מצווה שנאמר בשמואל א', פרק ט"ז, ויאמר שמואל, איך אלך? ושמע שאול והרגני. שם אמר לשמואל, לך תקרא את המלכות מעל שאול המלך ותן אותה לרעהו הטוב ממנו דוד. מה ענה לו שמואל? איך אני אלך? שאול ישמע והוא יהרוג אותי. כן? הגמרא אומרת, דבר רבי ישמעאל טענה, גדול השלום שאף הקדוש ברוך הוא שינה בו. כן? שנאמר, ואדוני זקן, לבסוף כתיב ואני זקנתי. זה מה שאמרנו לגבי שרה, הקדמתי את המאוחר. אבל בוא רגע נעשה כאן סדר בדברים. השם בא לשמואל, אומר לו, איך אני אלך? שאול ישמע, הוא יהרוג אותי. כן? הוא ישמע שאני קורא ממנו את הממלכה. יש כאן ראיה, דרך אגב, שכתוב, שליחי מצווה אינם ניזוקים. שעכשיו אתה הולך למשימת מצווה, יש לך הגנה מיוחדת שלא תהיה ניזוק. אם ככה, למה שמואל פחד? השם שולח אותו למצווה להמליך מלך חדש בישראל. מה אתה פוחד? השם איתך, השם שולח אותך, מה הוא לא ישמור עליך? אלא מה רואים? שדבר שהוא ודאי שיעשה. אתה נכנס להרלם בשתיים בלילה עם סק מלא יעלומים וחליפה ועניבה ושעון יקר. אם עברת משם ולא נשדדת, נס גדול נעשה לך ומנקים לך מהזכויות. למה? זה מקום שוודאי יש מועד לפורענות. מקום שמועד לפורענות. אם הלכת לשכונה שקטה ואין שם אף אחד מסתובב באמצע הלילה, גם שם תמיד יכול לקרוא משהו לא צפוי, אבל שם זה כבר בגדר הטבע. אבל בדבר שהוא ודאי, נכנסת לאזור של מוקשים, לאזור של מלחמה, ודאי שיכול להיפגע. ואם לא נפגעת, תדע שהזכויות שלך הצילו אותך, רק מנקים לך מהזכויות שלך בשמיים. כן? אז אותו דבר כאן, שמואל יודע, אם אני אלך לשאול, יגיד לו כזה דבר, יכול לחוס עליי להרוג אותי. בסדר, השם שלח אותי, אבל הוא יש לו בחירה, ועדיין, זה דבר שהוא ודאי שיעשה. זה לא דבר שהסיכוי עליו קלוש, כן? נתקדם הלאה, אנחנו עדיין במסכת יבמות. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, הכוונה בשמו, כל תלמיד חכם שאומרים דברים, דבר שמועה מפיו בעולם הזה, שפתותיו דובבות בקבר. עכשיו אמרת אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי עקיבא, אמר, כל שם מהתלמוד שאתה מזכיר ואתה מזכיר אותו, זה כביכול, מטאפורה, כאילו שהשפתיים שלו רועדות בקבר משמחה. כן, כמובן שזה רק בדיבור מטאפורי, רק כדי להסביר לך שבשמיים הצדיקים שמחים מאוד שמביאים דברי תורה בשמם. הגמרא ממשיכה, אנחנו עדיין במסכת יבמות, והיא רעב בימי דוד שלוש שנים, רעב בארץ. שנה אחר שנה, שנה ראשונה אמר להם, שם העובדי כוכבים יש בכם. אולי אתם עובדים אלילים, שנפלה עלינו כזו גזרה של גרעה ואין גשמים וכו'. דכתיב אהבתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים. ברגע שעבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, חרה אף השם בכם, השם כועס, עוצר את השמיים ולא יהיה מטר. אז זה כל תגובת שרשרת, אין גשם, סימן שאתם עובדים עבודה זרה. בדקו ולא מצאו, עשו בדיקות יסודיות, אין אף יהודי שעובד עבודה זרה. חזרו אליו שוב, אומרים לו, אמר להם שמא עוברי עבירה יש בכם. בדקו ולא מצאו, זה מדובר כאן לפני 3,000 שנה, כן, דוד המלך. לא מצאו אף יהודי שעושה עבירות. תראו מה מדובר פה, היום בימינו קשה למצוא כאלה שעושים מצוות. ומאוד נפוץ כאלה שעושים עבירות כל שנייה בלי סוף. אבל בזמנם בדקו בכל הארץ, לא מצאו אף אחד שעושה עבירות, לא מצאו אחד שעושה עבירה בזמן דוד המלך. על מה מדובר כאן, כן? בדקו ולא מצאו. שלישית, אמר להם, שמא פוסקי צדקה ברבים יש בכם ואינם נותנים. אולי נדרתם נדרים לתת תרומות ולא נתתם בסוף. בדקו ולא מצאו.
הלכו, בדקו כל מי שנדר משהו כסף, שילם מיד. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי, אם ככה זה הכל תלוי בי. מיד ויבקש דוד את פני השם. אמר, אם ככה אני השם. כן, אמר איש לקיש, מה היא, כן? הגמרא אומרת שהוא, דוד המלך שאל באורים ובתומים. בחושן של הכהן היה 12 אבנים, וכל אחד מייצג את שבט, ולפי זה היום מקבלים תשובות משמיים, נס גלוי, שכן שנאמר, ויאמר השם אל שאול ואל בית הדמים ואל אשר המית את הגבעונים. היו גבעונים כאלה גרים מפוקפקים שהוא המית אותם, כן? אל שאול, מה זה אל שאול? שלא נספד כהלכה, ואל בית הדמים אשר המית את הגבעונים. אחד מצינו בשאול שהמית את הגבעונים. הגמרא אומרת, איפה מצאנו ששאול המית את הגבעונים? אלא מתוך שהרג את נוב עיר הכהנים, הרג את כל הכהנים שהיו בנוב, בגלל שהם נתנו לדוד המלך לחם בזמן שהוא ברח ממנו, כן? שהיו מספיקים, מספקים להם מים ומזון, מעלה עליו הכתוב כאילו הרגן. אנשי נוב שהתחבו במערה, הגבעונים היו מביאים להם אוכל. ברגע שהוא הרג אותם, אנשי נוב היו מביאים להם אוכל. ברגע שהוא הרג אותם, אז מה קרה? תגובת שרשרת, לא היה להם לחם. כן, נחשב כאילו הרגן. יש כאן דבר מאוד מעניין, אנחנו רואים ששאול המלך, קודם כל כתוב ששאול היה מלך צדיק מאוד, אפילו יותר מדוד, והיה צנוע מאוד, היה לו מעלות גדולות מאוד. אף אחד לא היה מושלם בהיסטוריה, זה ברור, אבל שאול היה לו את הטעויות שלו, באופן כללי הוא היה צדיק גדול מאוד. וכתוב שכל הסיבה עכשיו שהיה רעב בימי דוד 3 שנים לא יורד גשמים, בגלל שלא עשו הספד ראוי לשאול המלך, לא כיבדו אותו לפי רמתו, פגעו במלוכה, פגעו בצדיק, באיש הקדוש הזה שאול המלך, ובגלל זה 3 שנים הייתה גזרה ולא יורד להם לחם, לא יורד להם מים, והם על סף רעב ומוות, כן? אז באמת דוד המלך הבין שזה הסיבה לפי האורים והתומים, כן? אמר דוד, נקראינו ונפייסינו, בוא נקרא לגבעונים, נעשה תיקון גם לזה, נבקש מהם סליחה, כן? בגלל ששאול הרג את נוב עיר הכהנים, אז הם נפגעו מזה, נפייס אותם. ויאמר אליהם, מה אעשה לכם ובמה אחפר, כן? וברכו את נחלת השם, שתיתנו לנו ברכה, את עם ישראל, ותמחלו לנו. ויאמרו לו, אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו. אנחנו לא מעוניינים לקבל פיצויים, כסף, זהב, מבניו של שאול. לא, זה לא מה שאנחנו רוצים. כן? יותן לנו 7 מבניו, תנו לנו 7 מבניו ונכדיו, נהרוג אותם. והוא כענום להשם, כן? תנו לנו אותם, אנחנו נהרוג אותם, כן? פייסינו ולא מפייסו, ניסה לפייס אותם בכל מיני דרכים, לא התפייסו. אמר דוד, 3 סימנים יש בישראל, רחמנים וביישנים וגומלי חסדים. כל מי שיש בו את 3 סימנים הללו, ראוי להידבק בו. מי שאין בו את אותם סימנים, צריך לברוח ממנו, כן? מה הפסוק אומר? ויקח המלך את 2 בני רצפה, בת איה אשר ילדה לשאול, ארמוני ומפיבושת, ואת 5 בני מיכל בת שאול אשר ילדה לאדריאל בן ברזילאי, הוא לקח את הצאצאים שלו כמו שהם ביקשו, הם לא נכנעו, ואמר אהונה, העבירום לפני אהרון, כל שאהרון קלטו למיטה, כל שאין קלטו למיטה, היה אהרון הקודש, הוא העביר את כל צאצאיו של דוד המלך, מי שנמשך אל אהרון כמו מגנט, ידעו שמשמיים רוצים שהוא ימות. ומי שלא, אהרון לא משך אותו והפיל אותו, ידעו שהוא עבר חנה, שהשם רוצה אותו חי. ולא היה אפשר לפייס את הגבעונים הרשעים האלה, עד שלא נקמו והרגו 7 מצאצאיו של שאול המלך. תראו עד כמה מדובר כאן, שאדם רוצה לנקום, והגאווה שלו, והאגו שלו, וכו'. אנחנו עומדים לסיים, בעזרת השם, נסיים במעשה שהיה בגמרא, תנו רבנן, מעשה בביתו של נחוניה חופר שיחין. היה איש אחד שחופר בורות, בערות של מים, שהתמלו במים, שיהיה לעולי רגלים. בזמן שהם הולכים, תמיד שיהיה בורות, שיהיה מים למקרה חירום, כן?
וביתו נפלה לבור הגדול, היה בור אחד גדול בעיר ענקית שהוא הזה, הבת שלו נפלה שם, אי אפשר להוציא אותה, זה בעיר עמוקה. באו והודיעו לרבי חנינה בן דוסה, רבי חנינה בן דוסה היה גדול הדור, בשעה הראשונה מהרגע שהילדה נפלה לבור, אמר להם שלום, אל תדאגו, היא בשלום, הוא היה לו רוח הקודש. שעה שנייה אמר להם שלום, שעה שלישית אמר להם עלתה, כבר יצאה מהבור. אמר לה, ביתי, מי אלך? הלכו, הביאו את הילדה אליו, מי אלה אותך מהבור? אמרה לו, זכר של רחלים נזדמן לי, כן? וזקן מנהיגו, בא איזה כפסה, כן? והזקן מנהיג אותה, אמרו לו, וכי נביא אתה? איך, הוא אומר, איך אתה ידעת שיצילו אותה, כן? מה, אתה נביא? אמר להם, לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי. אלא דבר שהצדיק מתעסק בו, לא ייקשל בו זרעו. לא יכול להיות שבדבר שנחוניה, שהיה חופר חסד למען הציבור, מצווה, שיהיה להם בורות ומים וכו', לא יכול להיות שהבת שלו תמות בבורות שהוא חפר, במצוות שלו, לא יכול להיות. אם חלילה נגזר מיטה בסיבות אחרות, אולי כן, אבל במצווה שאתה עשית, לא ייקשלו זרעך. ולכן הוא ידע, כמובן שהיה לו גם רוח הקודש, כי הוא ידע את השעות, אבל הוא אמר להם, אני לא מדבר איתכם מטעם של נביא עכשיו, אני מדבר איתכם מטעם של סברה פשוטה, שכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה. אמר רבי אלעזר, ובזה נסיים להיום, אמר רבי אלעזר, מפני מה אצבעותיו של אדם דומות ליתדות, כמו יתד שתוקעים באדמה, מה איתה, מה הסיבה? אילמה משום דמחלקן, כל חדה וחדה למילתי עבידתי. אם אתה רוצה להגיד שחילקו אותם בגלל שכל אחד יש לו תכלית משל עצמו, כן, שיש זרת, קמיצה, עמה, אצבע, גודל, כן, אבל למה הם משופות כיתדות? יכלו לעשות אותם מרובעות או בצורה קצת שונה. למה הם בצורה כזאת כמו של יתד, שעבות מלמעלה ודקות יותר מלמטה? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, אם עכשיו באים לדבר איתך לשון הרע או דברי זנות, יניח אצבעותיו באוזניו, ולא ישמע, זה יעזור לו מיד, כי אין מה לעשות, איך תסגור את האוזניים, זה הדרך היחידה, לתקוע את האצבעות ולסגור את האוזניים. תנא דבר רבי ישמעאל, בישיבה של רבי ישמעאל אמרו, מפני מה אוזן כולה קשה ועליה רכה? האוזן כולה קשה, כן, אבל הקטע הזה הוא רך, הקטע התחתון. למה? שאם אדם ישמע דברים שאינם הגונים, יקוף איליה לתוכה. יתפוס את החלק הרך, יקופף אותה לתוך האוזן, ואז לא שומעים כלום. זה מתאים בדיוק לחור. כשאתה לוחץ, זה סוגר את החור הרמטית של האוזן, ואז לא שומעים כלום. כן, תנור הבנן, אל ישמיע האדם לאוזניו דברים בטלים. מפני שהם נכווים תחילה לאיברים. תדע לך דבר אחד. אדם חושב, תראה, אני אדבר דברי זנות, לא מדבר, לקלל, חס וחלילה. אני יודע, כתוב שמי שמנבל את פיו, 70 שנה של גזרות טובות מתבטלות לו. 70 שנה על ניבול פה אחד. אז אני לא מקלל, אני שומר על פיו ולשוני, אז לשון הרע, אני גם לא מדבר, אני יודע שזה עבירה, זה דאורייתא, זה איסור חמור. כן? אבל דברים בטלים, כדורגל, פוליטיקה, ספורט, מה יש בזה? אני לא פוגע באף אחד. משעמם, מדברים, חבר'ה, צוחקים, בדיחות, כן? זה הכוונה דברים בטלים. דברים שהם בהם תועלת. לא מועילים לתכלית האדם, לא מועילים לחיים, כן? מה יוצא מזה? אומרים לך שברגע שאדם עושה כזה דבר, זה נכווים תחילה לאיברים. זאת אומרת, הדבר הזה יוליך לדברים הרבה יותר גרועים אחר כך שיבואו. ולכן, אדם צריך להיזהר, כמה שאתה מדבר יותר דברים בטלים, זה בא על חשבון משהו, זה בא על חשבון תורה. לא תדבר דברים בטלים, תלמד יותר תורה. אחרי 70 שנה, יהיה לך עוד 1,000 שעות של לימוד תורה, שהשכר עליהם הוא אינסופי. מה הרווחת מהבדיחות, מהסיפורים, מהכדורגל, מהסרטים, מכל הדיבורים? זה הביא אותך לאיזשהו מקום חיובי? להפר, זה רק מדרדר את האדם בקדושה ובאהבת השם שלו. לכן יהיה רצון שכולנו נתחזק בתורה, ביראת שמיים, במסירות נפש, להתקרב, להבינו שבשמיים, בשבוע הבא, בעזרת השם, אנחנו עדיין במסכת, אנחנו סיימנו עכשיו בברוך השם את מסכת יבמות, בשבוע הבא אנחנו מתחילים את מסכת כתובות, ונדבר על עניינים מאוד מאוד מעניינים,
כל מיני מעשים שהיו עם רבי עקיבא, מעשים שהיו עם רבי יוחנן בן זכאי, הוא פגש את ביתו של נקדימון בן גוריון, אוכלת חיטים מהצועה של החמורים, כל מיני דברים, כיצד מרקדים לפני הקלה, אם מותר לשקר שאדם מתחתן עם אשתו יפה, לא יפה, כל מיני מעשים שהם יום יום, כן? או סחורה שאדם קנה אחרי שקנה, אם מותר להגיד לו שיש יותר זול, כל מיני דברים כאלו, כן? ארבע מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק, איך זה מתבצע בימינו בזמן שאין בית דין. נדבר גם על יתומים שבאים להתפרנס בענייני צדקה מי קודם למי, כן? מה החיוב שלנו לעזור לעניים, עד איפה זה מגיע, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, כן? וכל מיני מעשים גדולים בחזל שהיו עוזרים לעניים בכל מיני דרכים מקוריות. שיעור מעניין מאוד בעזרת השם בשבוע הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.